שלום לכולם, כאן יהודה מ-Real Info. אני רוצה להראות לכם עכשיו איך אנחנו לוקחים את כל המסמכים שקשורים לנכס שאנחנו בודקים. אז אנחנו הולכים לכתובת שלנו, לאחר מכן אנחנו הולכים לטאב שנקרא מסמכים. במסמכים אנחנו יכולים לראות את כל המסמכים שנאספו, תוכניות בניין, תקנונים, תסריטים, היתרי בנייה, גרמושקות ומסמכים נוספים. אז אני רוצה ללכת ישירות להיתרי הבנייה ולגרמושקות. רואים, זה אסף לי את הגרמושקה הנוכחית. אני יכול לצפות בה. אם אני לא מבין תחתיו, בגלל שהגרמושקה מאוד מאוד ישנה, אני גם יכול לבקש ממנו להציג לי טקסט, ואז הוא קורא בעצם ונותן לי תמלול של כל מה שכתוב בגרמושקה. אני יכול להוריד את הגרמושקה ולסגור. כמו כן, אני יכול לראות את התסריטים, את התקנונים, הכל נמצא לי פה, כמו שאתם רואים, רשעים 2000, אני יכול להיכנס אליה ולראות בדיוק את התקנון ולקרוא אותו. אז שיהיה בהצלחה, אנחנו Real Info פה בשבילכם.